שלום לכולם, ריקוד חדש שנקרא תגיד לי, מילים ולחן שלמה ארצי ושרה שלומית אהרון מחבורת הזמר הכל עובר חביבי. אנחנו מתחילים שני בני הזוג ברגל ימין, פנים למרכז המעגל, פתח סגור פתח לאחור ולפנים, כפיפה 2-3 לאחור 2-3, פנימה לסובב ולבות הבת בשני צדי צ'אצ'ה והסגור. נסיגה לאחור בימין, שמאל סוגרת, שמאל ימין סוגרת, ימין סוגרת. תימנית בשמאל, תימנית בימין, כפיפה צ'אצ'ה על קו המעגל, פתח סקל על קו המעגל, שני סיבובים של הבת. החלק הזה חוזר פעמיים, זה חלק א', ושוב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיבוב של הבת צ'אצ'ה, פתח סגור, אחת לאחור, נסיגה, נסיגה, תימנית שמאל, תימנית ימין, צ'אצ'ה, פתח סקל, ושני סיבובים של הבת. אנחנו עוברים לחלק השני, על קו המעגל, הבת לפני הבן, פולקה ימין, פולקה שמאל, סובב את הבת, נשארים יד ימין מתיחה, כורך, 2, 3, 4, כפיפה, וצ'ה צ'ה צ'ה. מסובב את הבת, מתיחה שוב, ביחד חיבוק, לאחור, חוזר אל קו המעגל, כדי לעשות את החלק השני שוב. פולקה ימין, פולקה שמאל, סובב ולמתוח, כורך את הבת אל כתף ימין של הבן, צ'ה צ'ה, שוב מותח, ביחד חיבוק, חילוף וסיבוב. בין הקטע הראשון לקטע השני יש מתיחה וסיבוב של הבת. הכל כדי לחזור שוב על כל הריקוד. בפעם השנייה חלק א' חוזר פעם אחת, והחלק השני חוזר פעמיים. סוף הריקוד, אנחנו סיימנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, החלק הזה חוזר שוב, ומתיחה לאחור, וסיום כל הריקוד. תגיד לי, ריקוד זוגות חדש. תגיד לי, אבא, אתה שומע אותי, יש לי מקום בו, אני רוצה רק להכיר, להכיר אותך קצת, כדי שהסופים שלי יהיו יותר יפים. תגיד לי משהו, האם תחזור אליי בסוף? ספינות כבר זזו, אני עומדת על החוף, צועקת אבא, והמילים שלי יפות ומציפות. אני יודעת שהשלמות לא מעשית, אני שומעת אותך מדבר לתוך ליבי, בסוף הלילה הכל חוזר שוב על עצמו אחורנית. נקיף את הפארקים, נמצא פרצה ליד החוף, תקנה לי ארטיק, תכתוב לי את המנגינות, בסוף הלילה הכל חוזר אחורנית כמו רכבות. תקרא לי מותק, תשים אותי בכף ידך, סדר לי עותק של הפנים ביום אותך, באמצע הלילה אני לא ישנה, אבל נראה איתך.